בהתחלת הפרשה, השם דיבר, משה רבינו דיבר, ותופל ולבן. רש"י מביא, אמר רבי שמעון יוחאי, חזרנו על כל המקרא ולא מצאנו מקום שנקרא ששמו תופל ולבן ודי זהב, אלא הוכיחם. מה הוכיחם באמירת די זהב? מסכת ברכות למד ב', כך אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, טענה נגד הקדוש ברוך הוא, בשביל כסף וזהב שהשפעת לישראל עד שיאמרו די, הוא גרם שעשו את העגל. כי אם לא היה להם כסף, לא היו עושים את העגל, כסף וזהב. אבל אנחנו אמרנו די. אז אנחנו צדיקים גדולים, אנחנו אומרים די. ובכלל, למה אמרנו די? מה הבעיה? שיהיה לנו הרבה זהב. לא מובן. מה הבעיה שאמרנו די? ולכאורה אמרנו די, זה יפה מאוד. אז בספר עניה, יש פה מהלך מורכב. קודם כל, עניינים רוחניים, מוסריים, קדושתיים, אסור לומר די. אדם לא יגיד, זהו, אני מספיק. אני מספיק צדיק, אני מספיק דתי. זהו, לא נכון. כל הזמן צריך להתקדם. תלמידי חכמים אין למנוחה. לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר, ילכו מחיל אל חיל. יסוד עבודת השם הטהורה היא מטבעת באדם החפץ הפנימי להיות תמיד הולך ומשתלם ולהכיר באמת שתכלית ההצלחה היא להיות האדם תמיד קשור בחפץ של הוספת שלמות. כל הזמן להוסיף, להוסיף, להוסיף שלמות. למה? מה הבעיה? אם אני לא מוסיף שלמות? כי הלא תכלית החיים היא קרבת אלוקות. צריך להתקרב לשם. בשביל זה נבראנו. מסיעת ישרים בהתחלה. להתענג על השם, להידבק בשם. ריבונו של עולם ברא יצורים, קחוצים בחומר, עם מכשולים, עם יצר טוב, עם יצר הרע, עם בחירה חופשית. ושהם יתקרבו אל השם. מלאכים הם כבר קרובים, הם יתקרבו אל השם. אבל להתקרב, אבל הוא יתברך אין סוף לשלמותו. מה זאת אומרת, התקרבתי אל השם? אתה יכול להתקרב אין סוף מדרגות, לא תגיע. על כן, כל מעלת האדם הוא שבכל עת יוסיף מעלה בקרבתו אל השם יתברך. וזאת השאיפה, אין לה תכלית, אין לה סוף. ולעולם לא יוכל אדם לומר בזה די. אנחנו מבינים, בעבודת השם, בקרבת השם, בהתעלות האדם, לא שייך לומר די. ככל מעלה שיעלה בשלימה, בשלימות האמיתי, תעוררו לדעת איך לקנות עוד כמה מעלות הסמוכות לה. ככה בנוי ספר מסילת ישרים. תורה מביאה לידי
זהירות. זהירות מביאה לידי זריזות. זריזות מביאה לידי, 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 לידי. כלומר, כל מדרגה שאני מגיע, המדרגה הזאת פותחת בפניי צוהרים ושבילים וסולמות לעלות הלאה. ובקדושה מביאה לידי רוח הקודש. רוח הקודש מביא לידי תחיית המתים. ומתוך השאיפה של עבודת השם יכיר שאין תכלית ההצלחה, שיא ההצלחה לאדם לומר שישיג כל השלמות הראויה לו. בשבילי זה מספיק. מה זה בשבילך זה מספיק? אתה שונה מכל מטרת בריאת האדם בעולם? מתי זה לא מספיק? כי אם שהוא תמיד שוקק להוסיף שלמות, אז כן, יוסיף באמת העובד אמיתי מלות יקרות דבר יום ביומו. כל יום הוא מוסיף. כל בוקר הוא קם, הוא אומר היום יהיה יותר טוב, יותר צדיק, יותר קדוש, יותר קרוב לשם. כל יום. ככה אדם צריך. וילך משה. כל הזמן הוא הולך. ביום אותו. אולי ביום אותו ייקח רגילה, יום אחד חופש. לא. הולך, הולך, הולך. בלי להפסיק רגע. על כן יוסיף באמת העובד האמיתי, עובד. אדם צריך לעבוד, לעבוד. אצל חב"ד יש מושג מיוחד, האדם הזה הוא עובד, כל הזמן עובד, עובד. ובזה אדם מתרומם לתכליתו האמיתי ונזכר בשתיים. במה שמוסיף תמיד מעלה, ועוד שממילא הוא נשמר מרידה ופחיתות. אל תירדם בשמירה. אתה עלול ליפול. יש יצר הרע. יש גופניות. לפתח אתה תרובץ. אז אם אתה עולה, אתה לא נופל. לכן כל הזמן להיות במהלך. אמר פילוסוף אחד גוי, האדם הוא יצור בהתהוות. הוא לא. זהו. הוא מתהווה, הוא מתהווה, הוא מתהווה. הרב קוק מזכיר אותו. בסוף אורות הקודש כהרבט, ושולל אותו. באופן יוצא מן הכלל, יש שם בסוגריים, אותיות קטנות, ברקסון. ברקסון, הפילוסוף הזה, הנף החיים, דחף חיים בתוך האדם. טוב, אנחנו לא מדברים על דחף חיים, מדברים על דחף אל ריבונו של עולם. ברור, ברור. אבל לפחות תפס את הנקודה הזאת שצריך דחף, הנף. שמאחר שבקרבו בוערת שוקה פנימית להוסיף יתרון, ודאי משברות שוקה קדושה זו ממידה, מרדת אל שחת הפחיתות בעבידת המוסר והמעלות. ברור. על ידי שהוא עולה, הוא גם עולה, הוא לא נופל. אדם, שלמות זה לא שייך לאדם. קדוש ברוך הוא. לאדם, השתלמות. מהר"ל, מתנועעה אל השלמות. אדם מתנועע אל השלמות. אמנם בתועבת עבודה זרה יאבד כל הטוב הזה. עובד עבודה זרה הוא לא מתקדם. הוא רק מתקדם. מתקדם, מתקדם. הוא דורך על המקום כל הזמן, עובד עבודה זרה. יאבד כל טוב הזה שהוא מעלת מציאות האדם מאחר שהוא דבק בדבר מוגבל.
אנחנו רוצים להידבק בשם. ככל שמדבקים, יותר נקראים אליו, יותר גבוה, יותר גבוה. אבל האדם האלילי, יש לו אל קטן, אל מוגבל, אל כיס. נתקדם. בעל זבוב. הם עבדו עבודה זרה לזבוב. זה מאוד נוח. יש לו בקופסה, בכיס, קופסה, זבוב, ואנדי בלחד לביגילה, סוגרי. אל כיס. זה ממש אל כיס. זבוב. אז כמובן, כדי לעבוד זבוב, לא צריך הרבה מאמצים. כי כל הנמצא, זולת, היחיד, האמיתי, יתברך, יש לו גבול. ולשלימותו, תכלית. אם כן, תהי על כן, המגמה הפנימית, לא להיות תמיד, משתוקק, להוסיף, שלמות, כי מלבוא עד הגבול, על גבול השלמות. הגעתי לאל הזה, הגעתי לזבוב. זהו, הגעתי לזבוב. והתכלית תצויר אצלו, לא בבקשת יתרון תמיד להתקדם, להתקדם, כי אם בסיר מעליו המסע של בקשת מעלות, זה מעייף להתקדם כל הזמן. די, תן לנוח לבן אדם. אז האל הזה הוא נוח, הוא בעל הישג, נחים. וממילא, כיוון שחשק בקשת יתרון בטלה, שוב, אדם עלול לרדת לפי טבעו הגופני בעמקי הפחיתות. זה החלק הראשון. אדם צריך להתקדם תמיד. ועובד עבודה זרה, הוא דורך על המקום. הוא שבע רצון מזה. ועובד את השם יותר גבוה, יותר גבוה. השאלה היא, איך מכניסים? כל מה שקראנו כולם מסכימים. אבל איך אתה מכניס לבן אדם? התשוקה הזאת, להתעלות תמיד. הרבה אנשים, אין להם תשוקה להתעלות. הם שבעי רצון לעצמם. הם דורכים על המקום, הם מספיק להם ככה וזה. דתי רבע, דתי שליש, דתי רצף, דתי לייט, זה מספיק. אז איך מכניסים את זה? תיתן לו שיעורים. איך זה לא, שיעורים זה תיאוריה. איך אתה מכניס? הרי כל דבר מכניסים על ידי תרגילים. אתה רוצה שהחייל יוכל לרוץ 40 קילומטר עם 40 קילו על הגג, אתה לא נותן לו שיעור. תראה, מצווה גדולה לסחוף קילואים על הגג, על הגב, זה לא מעניין אותו. אלא נותן לו יום אחד קילו קילומטר, יום שני שני קילו, שני קילומטר, יום חמישי 50 קילו, יום 200 קילו, 200 קילו. לאט לאט, ברגע, צריך לעשות עבודה מעשית. גם לימודית, רגע נתקדם, אבל מעשית. אז איזה עבודה מעשית השם מציע? והנה, כדי לעזור, להטביע באדם ציור זה של השלימות האמיתית, שראו לו לא לבקש מעמד ששוב אין עליו להשתדל להתרומם, כי אם לבקש תמיד, דרכים תמיד במלעלות, וכי תעודות מעלתו אין לקץ. אז הקדוש ברוך הוא עשה לנו טובה. התביע הטובה, מה איזה הטובה? התביע באדם חשק. להוסיף כסף, להוסיף כסף. ורודף כסף, לא יסבע כסף. עוד כסף, עוד כסף. עוד רכוש, עוד דברים. ילד קטן, עוד צעצועים, עוד. בעיה ידועה, אדם הוא חודף כסף. ולכן הוא איזה חודף כסף, הוא תמיד בתסכול. הוא השיג כסף, אבל יש עוד, ולמה אין לי? רכוש. אז השם היא, אבל מה זה עוזר? זה עוזר, כי אתה לומד לרדוף. אתה לומד להשתוקק להוסיף.
אתה לומד לומר, לא, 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 לא. אין לי די זהב. עוד זהב, עוד, עוד. אל קפונה. מאפיונר ראשי. כמה פעמים היו לו משפטים? משפט אחד, עורך דין שלו, ששכחתי שמו, יהודי, הציל אותו, וכשהם נסו בדרך, הוא אמר לו, למה, מה תעשה עם כל כך הרבה כסף? מה תקנה? יש לך וילות ענקיות בכל בירות העולם, יש לך ספינות כמה שאתה רוצה, מה זה זה? אמרתי, תראה, אנחנו עוברים פה על יד בנק, שכחתי שמו. מנהל הבנק, מגיע בחמש בבוקר, הולך אחת בלילה. נחזיר עוד כסף, עוד כסף, עוד כסף. מה יעשה עם כל הכסף הזה? זה העיקרון. זה לשמה. זה לא בשביל לעשות משהו. עוד רכוש, עוד כסף, עוד כסף. ילד קטן, עוד מתנות, עוד דברים, עוד תביא, תביא. זה לא נגמר. הרמב״ם אומר, מורה נבוכים, ב' למד ב', הקדמה לבעיה הצדיק ורע לו, שהרבה צרות אדם עושה לעצמו. יש לו כלים מפלסטי, הוא רוצה מזכוכית. עמל כמו חמור מזכוכית, אבל השכן יש מכסף. עמל כסף רוצה זהב, זהב יהלום. במקום ליהנות ממה שיש, הוא מטריח את עצמו להשיג עוד ועוד. זה מין כזה תיאבון לרכוש יש באדם. משלי איזופוס. האדם הקנאי. יש גם משל איזופוס, דג הזהב, מכירים? הזהב, מה אמר לו? דג הזהב, מה אתה רוצה? אני רוצה במקום הבקתה שלי ארמון. ארמון. לא, אני לא מספיק אשתו, לא מספיק ארמון. רוצה להיות מלכה, מלכה. לא מספיק מלכה, מלכה. כל הזמן, רוב הסוף, אין איש אותו הדג חזר. כן. זה גם איזופוס. פאה טובה אמרה לו. מה אתה רוצה? תגיד איחול, אני נותנת לך. אבל לשכן שלך פי שניים. אי אפשר דבר כזה. חשב הרבה, אמר, תוציא לי עין אחת. זה אדם רודף רכוש. גם ילד קטן. רוצה, אבא תקנה לי זה, תקנה לי זה. מה הוא יעשה עם כל זה? החדר מלא, אי אפשר להיכנס. אבל זה כדי לעשות הסבה, כדי לגייר את התשוקה להוסיף, להוסיף. אין בעיה, ילד קטן, לא, אין טענות. להוסיף קדושה וטהרה. אבל לומדים את זה על הכסף. התביע הטוב האמיתי יתברך שמו בטבע אדם ונתנו במצב כזה שאפילו בדברים הגופנים שבאמת ראוי ליתן להם גבול וקצבה. כמה אפשר כבר זהב? מה תעשה? כמה אפשר כבר כסף? כמה אפשר? זה מחלה. אחד סיפר לי, אחיו אוסף כסף בכותל. אמר, למה אתה עושה את זה? למה? אני עשיר, אני אוהב אותך. אני קונה לך חנות. אני קונה לך מפעל קטן. אמר לו, אל תשפוט אותי. אל תדון את חברך שתגיע למקומו. מה תקרא לי למקומו? מה למקומו? בוא יום אחד לקבץ נדבות איתי בכותל, אחר כך אקשיב לך. מה לא עושים בשבילך? מתלבש סמרטוטים. עומד, הם החליטו עד חמש. אומר לו, אחיו, חמש, הולכים. בדיוק באותו רגע מתקרבים אמריקאים עשירים. אומר לו, אח עשיר, רגע, אתה רואה?
יום אחד אתה פה, ואתה כבר תאב לכסף. זה מחלה. עוד רכוש. אבל המחלה הזאת, היא אמורה להתהפך. ומחלה של חולת אהבה אני. תחליטם, אין אורח, להוסיף בהם תמיד. כי אם תחליטם אינו להוסיף בהם תמיד. הדברים הגופניים, יש גבול, אין שום סיבה. מה, לאכול עוד? כי אם לבוא עד גבול, ההכרח, ולנוח אחר כך. כדי להתעסק בשלמות אמיתית. ממעט בהישג ועסוק בתורה, יש לך מספיק, עצור, תלמד, תעשה חסד, ככה היה צריך להיות. אז למה השם שם באדם תשוקה להוסיף עוד זהב? אבל כדי שיהיה טבוע באדם חשק בקשת הוספת מעלה, שם השם יתברך בטבע נפש האדם, שאל יסתפק בשום קניין, ואפילו בקניינים המדומים, אינו לא תסבע עושר, וכל מה שיתרבה עושרו, יתרבו מחסוריו. הרודף, עוד יותר רודף. רודף כסף, לא יסבע כסף. כך השם ברא אותו. למה כל זה? ומזה יהיה נוח להשכיל. שימצא כל תעודתו רק בתשוקה של הוספת יתרון ומעלה. אנחנו מסכימים איתך שהחיים זה להוסיף עוד. רק שינוי קטן. לא חומרי, אלא רוחני. מה אכפת לך? מה זה משנה לך? אדרבה. עוד רוחני. ילד קטן. מה אתה רוצה לומר לו? ילד, אתה צריך כל הזמן להשתלם מבחינה רוחנית. הוא לא יודע מה שאתה מדבר. ילד קטן, אתה צריך יראת השם. הוא לא יודע מה אתה מדבר. אתה אומר, תראה, עוד פעם אתה מטפס על החלון, נותן לך סתירה. הוא ירא. לא את השם, את הסתירה. אבל הוא לומד מה זה יראה. מזה אחר כך הוא לומד ליראה את השם. ילד קטן, אתה צריך לאהוב את השם. זה סינית. אלא הוא אוהב סוכריות, הוא אוהב להתנשק עם אבא ואמא, הוא אוהב לטייל באחו. אז הוא לומד לאהוב. אחר כך אוהב את השם. אבל אם הוא לא למד אף פעם לאהוב, איך הוא אוהב את השם? אולי הוא מבין מה זה השם, הוא לא מבין מה זה לאהוב. לכן, אמנם, התשוקה להרבות תמיד קניינים המדומים שעל ידם, שעל ידה יבוא אדם להשכיל גם כן בהרבות תמיד קניינים אמיתיים, שזה מביא לזכות לעבודת השם השלמה ולחרחק מעבודה זרה. כלומר, איך עושים את המעבר הזה? תיאורטית זה יפה. רודף, עוד כסף. הופ, שינוי. עכשיו רודף, השם. זה לא, איך אתה עושה את המעבר הזה? הוא אוהב כסף, הוא אוהב לקנות, הוא אוהב לאכול. איך אתה עושה? הסבה מקצועית. תשובה. ייתכן להיות העם במדינה מיושבת. זה רק אפשרי במדינת ישראל, לא במדבר. למה? כי במדינה מיושבת, להרבות כסף, ועוד כסף, זה מצווה. מדינה זה עולה כסף. כמה עולה מטוס קרב? אף פעם לא קניתם מטוס קרב? מטוס קרב של הישיבה? 50 מיליון דולר, אני חושב. מה תקציב המדינה? 500 מיליארד. הכל עולה כסף. כמה עולה מטר כביש? 10,000 שקל. הכל עולה כסף. בשביל לבנות מדינה אתה צריך המון כסף. והמון כסף הזה, זה טוב, זה ברכה.
כן ירבו. מדינת ישראל, העקומה של הצמיחה הכלכלית, היא הכי חדה מכל מדינות העולם. אנחנו במדינת ישראל כל שנה מרוויחים יותר כסף, יותר כסף, יותר כסף. מעולה. זה מצווה. ספר אורות. אמר רבי שמעון חי, עוסקים בחיי שעה ולא בחיי עולם. מה, אסור לעבוד? לא בגלות, עוד מעט גלות, וזה מה תעבוד בגלות, להרוויח כסף. בשביל מי תרוויח כסף? בשביל מלך אנגליה? בשביל מלך גרמניה? אבל במדינה זה מצווה, שכפי ריבוי הקניינים ירבה היישוב והשכלול המדיני, שאין לה גם כן קץ מיוחד ומסומן. אי אפשר לומר, זהו, מספיק בנינו מדינת ישראל. מה זה מספיק? אפשר לעשות עוד. אפשר עוד כבישים ועוד יישובים ועוד ישיבות ועוד ועוד עוד התנחלויות ועוד ועוד מאחזים ועוד מאוד אפשר עוד ועוד עוד פנימיות ועוד עלייה לארץ ועוד כבישים וליישב את כל הנגב ואת כל הגליל ואת כל דבר ירדן ואת כל לבנון וכל סיני וכולו. כל זה עולה כסף. אז אני לא נורא, כל שיש לנו יותר כסף וזהב, יותר אפשר לבנות את הארץ. מעולה, מעולה. הרב זיודה הוא נפגש הרבה פעמים, חוגי עלייה בחוץ לארץ, נפגש עם חסידי גור. חסידי גור עלו לארץ. לא היו ציונים, אבל עלו לארץ. אמר, ארץ ישראל, הוא אמר הרב ציודה, צריך לבנות את הארץ, צריך בתי חרושת, צריך פבריקן, כוונה בתי חרושת, פבריקן של לא יודע של מה, של בגדים. אמרו לו, פבריקן של בגדים? ארץ ישראל צריך פבריקן של יראת שמיים. הוא אמר, פבריקים של יראת שמיים ופבריקים של בגדים. אמרו לו, טוב, גיט, גיט. יודעים, חסידי גור הם עשירים מופלגים. הרבי מגור, הרכוש, הוא הכי עשיר מכל הארץ. כי הם באמת היו פה והקימו פבריקים והשקיעו ובנו. גם יראת שמיים, לא, יראת שמיים, גם פבריקים. אז זה לבנות את הארץ. אי אפשר להיות בטלן. רגע, הוא כל הזמן מפריע זה שם. תשימו אותו, תסגרו אותו בשירותים. טוב. אז לכן, בארץ ישראל, צריך יותר כסף, יותר כסף, יותר. והתורה תמיד מבטיחה, ובקר, ירביו, ישן, מבטיח חדש, תוציאו מלא ברכות אדירות של הצלחה כלכלית. ובזמן שלמה המלך, זהב נחשב כאבנים. יש עוד פסוק? זהב לא נחשב. סתירה. פה כתוב כאבנים, פה כתוב לא נחשב בכלל. טוב, סתירות כאלה נסתדר כבר. אנחנו נסתדר. עשיר מופלג, שלמה המלך. כל המערכות זה עולה כסף. אבל ביות ישראל במדבר וכל צורכם בא להם בדרך ניסי, מן ובאר ושמלתך לא בלת מעליך, מים לא צריך פה חברת מקורות כלום, באר מרים, אוכל לא צריך אספקה, לא, וזה יורד מן מן השמיים וכו'. אפשר לבקש מאורי שישים בחוץ מעלית על הגג, פה חור באמצע וזה ייפול מן השמיים. רעיון מבריק, הוא לא יסכים. טוב, הקיצור, ובגדים לא מתגלגלים, אז בשביל מה? מה נעשה עם הכסף שם? מה נעשה? אין מה לעשות איתו.
אין מה לקנות במדבר, אין חנויות, אין קיוסק עם ביסקוויטים כמו פה, אין. אז מה הוא יעשה עם הזהב? לא רוצה זהב. ודאי איבדו את התשוקה, ומכל שכן, שלא הייתה מתגברת השאיפה, להוסיף קניינים רבים. מקבלים הכל, מן היד אל הפה. אז אין להם תשוקה לזהב. והם ביותם להם כסף וזהב רב יותר מצור כמור, די, די. אין איפה לשים. כל הארנקים מלאים, כל הכספות מלאות, כל הדירה, אי אפשר כבר לזוז. די, כסף וזהב. וזה גרם בקרבה להחליש בקרבם חשק הקבוע של הוספת יתרון, ונצמח בליבם רצון בקשת תכלית, לא בהוספת שלמות, כי אם בנתינת קצבה. זה מספיק. לא למדו לומר עוד, אלא לומר מספיק. לכל התשוקות וכל המחסורים, ובזה גם למחסור הרוחני ביקשו להם קצב, קצבה, וזה אינו נמצא כי אם בעזיבת מקור מים חיים. מבינים? בניין מורכב. במדבר הם לא אומרים עוד זהב, עוד זהב, כן, מה לעשות איתו? אז אומרים, מספיק. מה כבר אפשר לקנות במדבר? מה, כמה גרושים. איבדו את התשוקה להוסיף במובן החומרי, איבדו את התשוקה להוסיף במובן הרוחני. אבל ריבונו של עולם, זה תשוקה להוסיף עד אין סוף. אני לא צריך, ריבונו של עולם, אין לך משהו יותר כזה קטן, קומפקטי? כן, עגל זהב. יופי. על כן גרם להם שיעשו העגל. רק אמירת די. בגלל שאמרו די, בשביל כסף וזהב שהשפעת להם לישראל, שאמרו די, הוא גרם שיעשו את העגל. אמנם הייתה מעלתם ראויה להיות גדולה, עד שלא יצטרכו מעורר חיצוני. תיאורטית, בשביל מה אני צריך כל הזה? סיבוב הזה, לאהוב את הכסף, מתוך כך אני אוהב את השם, לא סיבוב הזה. לא, אלמד מסילת ישרים, ושתוקק אל השם. אגב, מה שאמרתי אתמול, או שלשום, שמסילת ישרים, הוא אומר שאידיאל של אדם זה להתענג על השם, וזה לא כתוב באף מקום, המקור, אבל זה בספר הזוהר. אומר הרמח"ל בספר אחר, והתלמיד הראה לי בהוצאה שלו, כתוב בסוגריים בזוהר. השתוקקנו שיהיה, אם כן, תיאורטית, בשביל מה כל הסיבוב הזה? צריך תשוקה רוחנית בשביל תשוקה רוחנית. הייתה מעלתם ראויה להיות גדולה עד שלא יצטרכו מעורר חיצוני להכיר שהאושר אמיתי הוא רק בקשת השלמות, ועל יאמר לעולם שכבר מצאו כולם. ואם הישירו דרכיהם באופן זה, היה להם יתרון גדול במה שהם היו צריכים להטריד כוח נפשן המתהווה תמיד תוספת מעלה הדברים השפילים. כי אם השלמות האמיתי שהוא מרכז מעלת מציאות האדם, אבל לא היינו במדרגה הזאת. מבינים את המהלך. צריך תשוקה להתעלות תמיד אל השם. שתיים, איך לומדים את התשוקה הזאת? מהתשוקה להוסיף חומרי. אבל איך נעשה שלוש, המעבר הזה? המעבר נעשה בארץ ישראל. כי התשוקה לחומרי היא גם מצווה. אז אני אוהב להוסיף חומרי ובצבא ובכלכלה אבל במדבר אני לא צריך. אז אני נעשה בלי חשק. חמש, עבודה זרה. מהלך גאוני, מורכב. כלומר, ילד קטן.
צריך להיות מלא חיים בלימוד תורה. אבל הוא ילד כבוי. לכן ילד צריך לקפוץ, לטפס על העצים, להיות היפראקטיבי. אחר כך הוא היפראקטיבי בלימוד. אבל אם הוא לבד כבוי, הוא כבוי בזה. אם הוא לא מטפס על העצים, הוא גם לא יטפס על התוספות. אז לכאורה, אנחנו לא אשמים. שאלה טובה. משה הטיח דברים כלפי מעלה. ריבונו של עולם, אתה אשם. אתה יצרת מצב כזה שאין להם תשוקה כספית, מתוך כך אין להם תשוקה רוחנית, מסתפקים במועט רוחני, ולכן עשו עבודה זרה. מה אתה רוצה מהם? לא, תיאורטית יכולים להתרומם ולהתקדש וזה וזה. בסדר, זה תיאוריה. הם לא כאלה. אין היה. זה היה אין היה פסקה מם גימל, אין היה פסקה נון, גמרא, מניים שחזר הקדוש ברוך הוא והודה לו למשה. אתה צודק. אתה צודק. מה הבקר הקדוש ברוך הוא? לא יודע מראש. יודע הכל, אבל הוא רוצה שזה יבוא ממשה רבינו. והשם לא יודע שצריך לחמול הסדום. הוא רצה שאברהם אבינו יגיד את זה. מה, אברהם אבינו גרם לשנות דעתו, מגיד לב הזה. אדם מתפלל, תן לי בריאות. והקדוש ברוך הוא לא יודע שהוא צריך בריאות, הוא רוצה שנתפלל. טוב, אם כן במדבר, צרכים מועטים, הוא אומר, לא אקרא את הכל, גם בגלות זה ככה. וכמקרה דור המדבר, כן מקרה כל הדורות, שבירותם עצמם משופעים בכסף רב, חושבים שכבר יש בידם יותר מכדי סיפוקם בשבע. אבל אין להם מושג כמה כסף צריך להם לשלם. צריך להרוויח מיליונים, מיליארדים במדינה הזאת. כמה פעמים הזכרתי? ירושלים עיר הקודש. שליש חילונים, שליש חרדים, שליש ערבים. חרדים בטלנים, מרוויחים חצי גרוש. ערבים בטלנים בריבוע, מרוויחים רבע גרוש. חילונים חרוצים, מכניסים כסף לירושלים. אבל הם לא יכולים. אז כל שנה מדינת ישראל נותנת כסף לירושלים. מאות מיליונים. מה זה פה? צריך לתקן את זה. פעם היה ראש עיר, שכחתי שמו. תמיד היה בא לדבר איתי. ניר ברקאי. הוא אמר, אני מסכים איתך 100%, וחשבתי על זה לפניך, ואני אשתדל לתקן את המצב הזה. מה זה פה? אני לא מדבר על לומד תורה, בסדר, לומד תורה. זה עבודתו, אבל מי שעובד, אי אפשר רק לעבוד חלטורות. צריך להכניס מיליארדים למדינה. בשורה טובה. יש מיליארדים למדינה. בכל משרד ממשלתי יש כלכלן בכיר שכל הכסף שמתגלגל במשרד הוא מוריד
ושם ברזרבות. כי בלי רזרבות אתה אבוד. פתאום הוצאות, פתאום מלחמה, פתאום זה. ארצות הברית יש רזרבות. זוכרים, משבר כלכלי קשה בארצות הברית, לפני כמה שנים, הייתה שיחת טלפון. האחראי על הרזרבות, מקבל טלפון מהאחראי על האוצר. כן, אתה יכול להעביר לי 1,300 מיליארד דולר? לא. זה יגרום להצפה. 800 מיליארד דולר. אוקיי. כמו ילד שאומר, אמא, אתה יכולה לתת לי 5 שקלים לקנות סוכריה למלכה? מספיק 3 שקלים. שיחת טלפון של חצי דקה. הם עשירים שם. אל תדאגו, נהיה יותר עשירים מהם. יותר עשירים. אל תדאגו. גם יצאנו ממצרים. בכסף ובזהב. יצאו ברכוש גדול. כי מדינה צריך כסף. או שאתה לומד בישיבה, או שאתה מכניס למדינה כל חודש מיליון שקל. אנחנו נבדוק. אם לא, נחזיר אותך לישיבה. מה זה? אל תדאגו. יש אנשים גאונים בכלכלה בארץ. אבל צריך יותר. ההודעה, הודה לו הקדוש ברוך הוא, היא הוראה שבאמת כפי מצבם ההווה היה להם מקום לטעות. זה הכוונה, הודה הקדוש ברוך הוא. נכון, הם אמרו די. כן, אני מבין למה הם אמרו די. כי במדבר לא צריך. חפץ חיים, מרוויח כסף, מספיק, סוגר חנות. ב-10. ככה אפשר לנהל מדינה? בודקים, רדיו, זהו, הרווחנו מספיק היום. סוגרים את המדינה. לא, זה לא ככה. במדינה. לכן, לפי מצבם בהווה, היה להם מקום לטעות שכבר יש בידם מותר. אז מה? אבל הם היו צריכים לחשוב במדבר. שהמדבר זה זמני. ואחר כך ייכנסו לארץ. ובארץ צריך להרוויח מיליארדים. אומנם אנחנו לא בארץ. אבל עתיני בארץ. אז צריך להתחיל להתרגל בגלות. כמו שאמר החפץ חיים לאותו יהודי, שגויס לצבא הרוסי. אולי אני אחתוך לעצמי את האצבע, לא יכול על ההדק. לא. א', אסור לאדם לתלמון בעצמו. ב', עוד מעט נצטרך לצבא שלנו. אתה לומד להיות חייל על חשבון הרוסים. ובאמת, אלה שעלו מרוסיה, הם היו עילית הצבא. הפלמח וכולו. אחר כך למדנו כשהיינו בצבא האנגלי. אחר כך למדנו כשהיינו בבריגדה היהודית ובאמריקה. בגלות אתה לא צריך צבא. פה צריך צבא. פה צריך כלכלה. לא הבנו את זה. היינו במדבר. טוב לנו במדבר, בשביל מה להיכנס לארץ, לא חסר לנו פה כלום, וכן הלאה וכן הלאה. הבנו את העיקרון. לכן, אני מכיר ישיבה ענייה, שראשי הישיבות החליטו
שזאת תהיה הישיבה הכי עשירה בגלקסיה. נכון. ככה צריך להיות. לא בשביל הישיבה, בשביל להתרגל. שמי שבסוף יעזוב את הישיבה כדי להיות מנהל מפעל, גרביים אדיר, או טנקים, או יוצר מטוסים, שיהיה לו חשק להוסיף עוד ועוד. רק אם אחד מכם מרוויח מיליארדים, חבר'ה, לא לשכוח את הישיבה. להעביר כל חודש איזה, לא, 100 מיליון, לא. כן. האני הזה רוצה לדבר. דבר אני. אם אדם יש לו חשק להוסיף עוד ועוד ועוד. זה איך הוא עוצר בעבודה. כי הוא לא עושה את המעבר מן הגשמי לרוחני או משהו כזה. כן. יש לו תשוקה לכסף ואין לו תשוקה לרוחניות. הוא לא עובר לזה. וגם אנחנו בקושי עברנו. איך עברנו? בגלל מדינה. אז גם הוא יעבור אולי לזה. אבל בשבילו המדינה, זה לא אידאל אלוקי. בשבילו המדינה, כמו שאומר הרב קוק, זה חברת ביטוח גדולה. זה התארגנות כזאת לחיות. של יור וחנוך לא היה להם לאן להתענות בעולם הזה. אבל בעולם הבא היה להם, תלמידי חכמים, אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר מרום וחיל אל חיל. כלומר, הוא גמר כיתה א', הוא גמר תיכון, הוא גמר זה, הוא גמר זה, עכשיו הוא עובר לבית ספר יותר גבוה. וגם בעולם הבא ממשיכים ללמוד ולהתקדם ולהתעלות. עולם הבא, אחרי העולם הבא, יש עולם הבא אחריו, הבא אחריו, הבא אחריו, העולם ההולך הוא בא. אבל בעולם הזה, מיצו. אין לי כבר מה ללמוד פה. רוצה לעבור יותר גבוה. זה מה שאליהו הנביא, הוא גם מיצה מה שיש לעשות פה. זה עוד נימוק. חנוך זה משהו אחר. חנוך מביא רש"י, עליות ירידות, עליות ירידות. כשהיה בעלייה, הקדוש ברוך הוא תפס אותו ושלח אותו למעלה. זה משהו אחר. אבל אליהו הנביא, זה נכון. יש לו שם שיעורים יותר טובים מפה. הקדוש ברוך הוא נותן שם שיעורים. זה רמה אחרת. עוד שאלה? אין שאלה. יש לו שאלה. הנטייה להתקדמות אינסופית בחומריות, זו אותה נטייה שכירים שמתרגמת למצבים החומרניים של האדם, שזה משהו נוסף. שמתרגמת בה? האדם הוא חומרי, אז נטייה לקרימת אלוקים, היא מתרגמת אצלו ל... האדם הוא חומרי, ויש לו תשוקה של התקדמות חומרית מתמדת. ואחר כך הוא מתרגם את זה לתשוקה רוחנית. אני שואל אם במהות זה הפוך. במהות אדם הוא קדוש. יש לו נשמה אלוקית שמשתוקקת לריבונו של עולם. אבל איך לדאוג שתהיה משתוקקת? בפועל, לא רק בתיאוריה. אסור שישתוקק על הזה. יש עוד שאלה. לא, כי במדבר אין בכלל משמעות לזהב, אין. בחיים יש משמעות.
אפשר לקנות, אפשר לעשות, מיליונים דברים. אז הוא רוצה עוד יכולת, עוד יכולת. אבל מה יברן וזה זה במגירה? מה אתה צריך? אוכל? יש. שתייה? יש. בגדים? יש. מה אתה רוצה? גלידה. המן יש לו כל דם שאתה רוצה. הלאה, מה אתה רוצה? לקנות שס. בסדר, לא, שס בעל פה. מה? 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 אין שם חנויות. אין שם כלום. אפשר לקנות איזה משהו מהסוחרים, ההולכים ושבים. אתרוג, ארבע מינים, זה טוב. בחירה חופשית. למה הקדוש ברוך הוא לא עשה את האדם מראש עם תשוקה אלוקית אדירה? בחירה חופשית. הוא עשה. זה המלאכים. המלאכים מביא מסילת ישרים ביראה. הם כל כך יראים מהשם שמזיעים זיעה של אש. וזה נהר דינור. והמלאכים מתגעגעים, מתגעגעגועים. עצומים על ריבונו של עולם. וככה זה על זה ואמר, היה מקום כבודו, להריצו. אבל אנחנו, יש פרעה חופשית. אתה מתגעגע למה שאתה רוצה להתגעגע. עד כאן הזמן הזה, בימים ההם, בזמן הזה. בין הזמנים, לא לשכוח. להתגעגע ללימוד תורה. אז ללמוד מה שבישיבה לא לומדים. כידוע, בישיבה לומדים כל כך הרבה שאין זמן ללמוד. ללמוד, לא יודע מה. לסיים כל התנ״ך עם רש"י מצודות. לסיים כל המשנה. מאוד אפשר לסיים. כל ספר חובת הלבבות. כל מורה נבוכים. כל שולחן ערוך. כי בישיבה אין זמן. אז הזדמנות להוסיף תורה וקדושה כל יום. טוב, עד כאן. שיעור בזמן בא? פה? לא, אפשר בזום. אפשר צריך לתאם מראש. שבוע הבא אני נותן שיעורים. בין מנחה למעריב, משבע ורבע עד שמונה. אבל אחרי שמונה אני יכול. יום שני ברדיו בתשע. שמונה ורבע זה, אני יכול לתת. שיעור. יום שישי או חמישי. אפשר גם כל יום, אם רוצים. אפשר לתת שיעור. מה הבעיה? אם רוצים. טוב.